קשי ואלעד יצאו למועדון בלוס אנג'לס? הם הכירו במסיבה פרועה באמת. poznali się w Los Angeles. W klubie Standard. על הגג של מלון סטנדרט, שלמעלה יש בריכת שחייה ובר. מישהו שידך להם. הוא התחיל איתה, היא לא ידעה מה קורה איתה. לילה מלא כוכבים. בינינו, מלווינה עשתה את הצעד. I imagine it was a starlit night in one of those places where you can eat sushi off live women. Na ostatnim piętrze także od początku zapowiadało się romantycznie. You are the most beautiful girl ever seen. I want to know you. אני אזמין אותך לשתות, ושם התחילה האומה. He looked her, he told her. So, most beautiful diamond world. Let's drink something. And then she said, vodka? And then he said, alright. You know you, I know me. Let's know us. Elad ją wypatrzył, podbił, zagadał. הוא דופק כזה על הזה. הוא אומר כזה משהו ומתרחק. עם משהו אחר מכל הבנות שהוא הכיר בעבר. ולא נציין את מי. Gadał Malwinę w ten sposób, czemu tutaj stoi sama tak piękna dziewczyna. בטח הוא אמר לה החיים שלי, בטוח שזאת את. This whole party I see only you. What is your name? רוצה ערק? This guy looks pretty different. Bo to pozostało słodką tajemnicą. What language is he speaking? לדעתי נדלקה לה בשנייה הראשונה. Nie ma mowy. Is he serious? Pomyślała sobie, o Boże, ile on gada. היא יודעת מי לוקחת. הוא יודע לפנק אותה. לאלעד יש את ההשפעה הזאת על נשים. אין מה לעשות. הוא בא והוא משכנע אותם והוא מדבר אליהם מילים יפות בצורה שהן לא יכולות לסרב. בצורה שהן לא מבינות. בצורה שהן לא מבינות. יד המתואר הזה, היא בחורה כזאת מקסימה. תאווה, מבט ראשון, תרסקה, זהו. כל אדם שפוגש באלעד משבח את ההתנהגות שלו ואת החן שלו. Confused, flattered, and surrounded by warmth. The Yassel effect. הכי הרבה תחרות בין זהבה לאלעד. אני. אלעד, אין ספק. 100% Elad will cry the most at his wedding. זהבה. תודה. אלעד. זהבה. יש תחרות קשה בין אמא לאלעד, אבל אני חושבת שאמא. Elad, a ty nie wiesz, kto będzie płakał? No ja też tak obstawiałem. כמו פירמידה, יש את אלעד, צ'ארלי, בוג'ומבו ומלווינה. ברור שמלווינה. מלווינה. Najbardziej będzie płakać Malwiny babcia. Anything that has to do with going out for a ride, Yassel will manage the world. זה מתחלק חצי-חצי, תלוי בסיטואציה. אין ספק שלא אלעד. מלווינה. אורייט. יואו! שועל! ו? וואו! O matko. זה שועל. שבי פיינל שבי. פיקי כמובן. פעם אחת עמדנו בצד השני של הכביש ואנחנו שומעים צרחות. מלווינה רכבה על גמל. נראה לי זה. גמל. ומה אתה אומר? מחש. Charlie and the cat with the weird name that I can't remember how to say it. Jak to się mówi, facet jest głową, a kobieta szyją. אני חושבת שעוד 5 שנים שניהם יעזבו את העיסוקים שלהם, יפתחו איזה כלבייה וחתוליה. ואלעד לדעתי גם יפתח סטודיו לריקוד עם הכתף. אתם עדיין גרים בארצות הברית, חיים את החיים הטובים, נהנים מהחיים. אולי כאן, אולי אני אהיה שם. כלליות, חייבת שהם יהיו טבעוניים לגמרי. רק טבעוניים. או באיזה חווה נידחת, או בווגאס. Dwóch chłopców i jedną dziewczynkę. 5 years time, he's taking her on India, part 2. הם יהיו מופרעים, יפים. יפים כי הם יהיו דומים לאלעד. מה פתאום? עיניים כחולות, ירוקות, בלונדינים, שיער חלק. והילדים שלהם יהיו עיניים כחולות, שיער אפרו שחור גדול. זה שילוב מעניין כזה בין פולנים
יאסר. בלונדינים עם שפה מרה. Picture Peaky, but as a person, those kids are gonna be some pampered, blonde-cheeking monkeys.